מה זה חבילה? לא, לא, אני אוהב את זה היה חיסים. מה? אביה זה לא חיסים. כן, אבל אימא על ידו. תראי, תראי, תראי מה עושה, אוריד לו את הרגל. ראית? אוריד לו את הרגל? פילי, פילי. רוצה להיכנס לפילים? אני עכשיו הוא ישכה, אני צריך להשתחווה לו. וואו, עולה לו דבר, לא. איזה יופי. איזה יופי. עוד. עכשיו אוכל. אתה רוצה לשבת על הפין? אבל באמת, זה הפסיק, זה המעבר, זה המעבר, הנה עכשיו שישכב. עכשיו הוא יושב. אבל עכשיו אתה לא רואה. אתה רואה?